תודה שבאת אלינו. צהריים טובים. במסגרת סערת התקציב. אני אגיד כבר על מה אני לא מדבר. אני לא מדבר על חניות, צ'קלקות, דוחות. אתה יכול לדבר על זה. לא, אני לא אפריע, אבל נדמה לי שיש כמה דברים אולי יותר מהותיים לדבר עליהם. זה התקשורת צריכה להגיד. לפי רמת, כמות העניין שמגלה בדברים האלה, זה קטונתי מלהגיד לך על מה צריך לדבר. אתה היית רגולטור ולא סגרת אותם. אז... אני לא חושב שתפקידו של הרגולטור זה לסגור את התקשורת, חס וחלילה. במסגרת חוק ההסדרים אולי נוסיף סעיף של פיקוח על התקשורת. זה היום במודה. אבל אם אנחנו כבר מדברים על התקציב, אז מה הבהילות הגדולה שלכם עם התקציב הזה? אנחנו, זה, מה שנקרא זקני צפת, לא זוכרים מתי במרץ רצו להעביר תקציב לשנה הבאה. מה קרה? נהייתם יעילים מדי? לא, אתה פשוט לומד מניסיון העבר ואתה מנסה לתקן טעויות שנעשו בעבר, ואני אסביר. כשאין תקציב מאושר וממשלת ישראל וכנסת ישראל ובכלל המשק עובד בלי תקציב בשנת בחירות, בפועל מה שקורה זה שכל התוכניות של המשרדים נתקעות והחשב הכללי מנהל את התקציב עבור המדינה באותם חודשים לפי 1 חלקי 12 מהשנה הקודמת. הדבר הזה הוא דבר לא טוב. הוא לא טוב למשרדי הממשלה שכל התוכניות שלהם נתקעות, הוא לא טוב למשק שלא מקבל יציבות, והוא לא טוב אם אתה רוצה לעודד צמיחה ופריון ולצמצם פערים, אז כל התוכניות שלך נתקעות. מניתוח מאוד קל ולא מסובך שנעשה על ידי שר האוצר, הוא הגיע למסקנה שאם עכשיו לא יעבור תקציב, לא יעבור בכלל. וכמו שאתה רואה, גם עכשיו אי אפשר כבר, כי ככל שאתה מתקדם לאירוע הבחירות, מסתבר שהשחקנים השונים קצת מאבדים את הסבלנות ואת הרצון לעבוד ביחד, ואז היכולת לכנס לאירוע כל כך מורכב ומסובך כמו תקציב, הופך להיות כמעט בלתי אפשרי. אני יכול להגיד לך, זה התקציב השנה החמישית של תקציב שאני מעביר כמנכ״ל אוצר, עשיתי את 15, 16, 17, 18, יחד עם שר אוצר כמובן בהובלתו, ועכשיו 19. זה התקציב הכי קשה מבחינת היכולת לנסות לכנס אותו ולהביא אותו לסגירה. למרות שבעיניי הוא גם תקציב מאוד מאוד טוב, עם כמעט אפס גזרות ורק באמת מתנים, בוא נקרא לזה, בצורה מאוד מדוקדקת לציבור. ולכן הרעיון היה לייצר מצב שבו לא משנה מתי יהיה בחירות, ואם יהיה בחירות בינואר 19, מרץ 19, סוף 18, סוף 19, יהיה תקציב מסודר לשנת 19, כדי שהמשרדים ידעו בדיוק, והמשק יקבל את היציבות כבר עד סוף 19, ואז גם אם במהלך 19 יש בחירות ונכנסת בממשלה חדשה, היא נכנסת לתוך תקציב, בשנת עבודה. היא לא צריכה מהר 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 לעבוד, לאשר בדיעבד את תקציב 19. זה בדיוק מה שקרה, דרך אגב, כל מה שנתן לכם קרה בתקציב 15. הממשלה נבחרה, הכנסת נבחרה במרץ, הממשלה נכנסה במאי 15, ואז בנובמבר 15 עברנו את התקציב של 15-16, ש-11 חודשים כבר היו מאחורינו בשנת 15. וכל 15 התנהלה לפי 1 חלקי 12. זה פשוט לא נכון. עכשיו, אנחנו רואים בדיוק את אותו דבר, אתה נכנס בעיניים פתוחות לאותה סיטואציה ב-19, אם אתה לא מעביר תקציב היום. ועזוב איזה מפלגה תיבחר ואיזה ממשלה תיבחר, קטונתי מלהתייחס לנושאים האלה, זה גם לא המקום שלי כפקיד, אבל לא משנה איזה ממשלה תהיה. אתה מתכנן לחזור לזירה הפוליטית? לא הייתי בזירה, לא הייתי בזירה הפוליטית, ולכן גם לא אהיה בזירה הפוליטית. נדמה לי שהיית איזה מספר מסוים ברשימה מסוימת. הייתי ברשימה בפעם שעברה, באופן סוג של פיקטיבי נקרא לזה, סיפור ארוך בפני עצמו, לא רוצה להיות בכנסת, לא יהיה בכנסת, לא ארוץ פעם באה לכנסת, יכול להיות רגוע. אבל אתה יודע גם שכשאתם מתעקשים והולכים עם הראש בקיר, לפעמים זה מתפוצץ לכם בפרצוף. בואו נזכר בסיפור מיסוי דירה שלישית, שגילוי נאות, אנחנו היינו בין העותרים שם, אבל שם התעקשתם יותר מדי, יותר מדי מהר, יותר מדי חזק, ובסוף מי שחטף את הבום... אז אני אתייחס תכף לדירה שלישית, בואו נתייחס רגע לתקציב, כי אתה מניח שפה מתעקשים מהר מדי, חזק מדי התקציב. אף אחד לא מתעקש פה מהר מדי וחזק מדי התקציב. הייתה ישיבת התנאה לפני מספר חודשים, כ-4-5 חודשים, אצל ראש הממשלה, שבו נסגר עם כולם שהולכים לתהליך של תקציב. מיד אחר כך חשבנו עם היועץ המשפטי לממשלה, ואחרי זה בהמשך גם עם היועץ המשפטי של הכנסת, וסגרנו את כל הלוחות הזמנים לתהליך נכון, ענייני, מקצועי, שנותן מספיק זמן לנהל את כל תהליך התקציב בצורה נכונה. מה גם, בגלל שקוצר הזמנים היה שרצינו לסיים עד סוף המושב, חוק ההסדרים הנוכחי ששייך לתקציב הוא בערך שליש מהגודל של חוק ההסדרים הקודם שעבר בתקציב 17-18.
למרות שמבחינת האיכויות שלו, לדעתי הוא לא נופל ממנו, ויש פה שם כמה רפורמות מאוד טובות וחשובות. אבל מבחינת הגודל וזמן ההתעסקות של הכנסת, התאמנו את זה כך שהתהליך יהיה נכון. לגבי מס דירה שלישית, תראה, אני חושב שמה שקרה במס דירה שלישית זה היה ניצול ציני של אינטרסים על איך תוקפים חקיקה של הכנסת. כי אני יכול להגיד לך על עשרות החקיקות שהייתי, אם לא מאות כבר, על תהליכים הרבה הרבה יותר גרועים, הרבה הרבה יותר מהירים, הרבה הרבה לא עניינים, שבהם חברי כנסת אין להם בכלל מושג על מה הם מצביעים, ותהליכים שקורים בחמש דקות בסגירות, גם באותו תקציב של מס דירה שלישית, עברו שני חוקים רק לפני מס דירה שלישית באותו יום, שלא היה בהם שום דיון, שום דבר, שום עניינות, והם רוצים לתקוף את זה בבג"ץ, אפשר לתקוף את זה באותו הרגע ולהפיל את החוק. אבל זה נראה לך תקין? אבל זה נראה לך תקין שככה נעשה אתך? אבל זה, אבל הכנסת, בואו נפתח את העיניים. אנחנו גם אזרחים. מי שחושב, בסדר, אבל זה הכנסת. אם מי שחושב שבעבודת הכנסת, כל דיון, חברי הכנסת מגיעים מוכנים ב-100% ומכירים את כל החומר ועושים באמת דיון לעומקו של דבר, ואין שום סגירות, ואין לוביסטים שמפעילים, ואין חברי כנסת שמצביעים לפי דברים שנאמרו להם או סגרו מראש, או שהיו משמעות קואליציונית שהגדירו מה צריכה להיות ההצבעה. אז מתבלבל עם הכנסת, אולי אפשר לבחור כנסת חדשה ולהגדיר חוקים אחרים, אבל זה הכנסת. ותהליכים כמו מס דירה, מס דירה שלישית היה דיון של 8 שעות, שבכוונה, תוך כדי עניתי גם בדיון הזה וגם חטפתי ביקורת מבג"ץ בדיון הזה, כי בכוונה בתוך הדיון הזה עיכבו ולא קראו והתווכחו וסיפרו בדיחות וניסו לעשות הכל חוץ מלדון בחוק. אז איזה לקחים הפקתם מהתהליך הזה? מה יקרה הפעם שלא קרה פעם שעברה? כשאנחנו נכנס עם תהליכים כאלה, אנחנו הבנו את חוקי המשחק ונתאים את עצמנו, נעשה את ההתאמה בין עם אורך זמן הדיון, ההתייחסות בדיון, איך נותנים למשוך את הדיון, משאירים מספיק זמן בשביל לעשות את כל המשחקים והרוויזיות והנושא חדש וההסתייגויות בתוך הדיון, כדי שהנושא, כשנרצה שהוא יעבור, הוא יעבור. גם אנחנו לא חשבנו, דרך אגב, שבג"ץ יתערב, והתפעלנו שבג"ץ יתערב. דרך אגב, זה בדיון נוסף אמור להגיע לבג"ץ, הוא צריך להכריע בסוגיה. צריך להחליט האם יהיה דיון נוסף, כן. ואם דיון נוסף, מה יהיה הרכב. ספוילר, אבל כנראה שלא יהיה. אני לא יודע, אבל אני כן יכול להגיד, אם בג"ץ בחר להתערב מס דירה שלישית, אני מציע לו לבוא לשבת, לשבתי בג"ץ לשבת בכנסת חודש, לא יותר מזה, אפילו שבועיים, ולראות איך זה מתנהל, ואז לחשוב מה התהליכים הנוספים שאולי הוא חושב שהוא צריך להתערב בהם. ואם אנחנו מדברים על חוק ההסדרים הנוכחי, זה נראה כרגע, לפחות בתחומים מסוימים, כמו תקשורת, שהתכנון שלכם להעביר את הסעיפים שרציתם לא כל כך מצליח. לא, אנחנו, כשאנחנו נכנסים לכנסת ואנחנו מגיעים לכנסת, אנחנו מגיעים מראש עם רשימה שלמה, כי חברי הכנסת צריכים של איזים? לתת, כן, לתת את את דעתם על מה הם רוצים לשנות ואיפה הם הכניסו את האינפוט שלהם מתוך החוק ואיך הם. ברור לך שכשמשרד האוצר, למשל בחוק הסדרים, מביא חוק ושם אותו בכנסת, הוועדות לא יכולות להוציא אותו בדיוק כמו שזה נכנס. כי אם זה יוצא בדיוק כמו שזה נכנס, אז מה הם עשו? למה? ראינו כמה ועדות כאלה. כשראש ממשלה נחוש מעביר חוק, אז החוק עובר כמו החוק, שהוא. החוק, לא, לעבור כמו שאני לא מכיר כמעט אף חוק שנכנס, ובדיוק באותה לשון, בדיוק באותה דרך יצא, זה מאוד נדיר. לרוב יש המון המון שינויים שנעשים במהלך החקיקה, וזה דבר רגיל. אנחנו נכנסים עם משהו מסוים, ואז אנחנו עושים את המסע ומתן עם חברי הכנסת, כדי לנסות להגיע לסיכום איך בסופו של יום מוציאים חוק טוב שגם הוועדה נתנה את דעתה עליו, וגם אנחנו עמדנו על העקרונות והדברים שמבחינתנו מרכזיים ביותר. בוא נעבור מהכנסת לממשלה, ונדבר קצת על היחסים הבין-משרדיים, או על רגולציה בין-משרדית. יש לך לא מעט שעות מומו פילבר בכהונתך. היום כשאתה מסתכל לאחור על החדרים שהייתם בהם ביחד, על ועדות התאום, על התהליכים, אתה יכול להגיד בלב שלם שכל מה שהתנהל בחדרים האלה היה תקין ונכון תהליכית ומוצדק בהקשר של התאגיד, בהקשרים של רפורמות אחרות? אני כן, כל מה שאני הייתי מעורב בו, חד משמעי כן, בכל התהליכים האלה, אני פתאום למדתי שנערכות פגישות בכל מיני מקומות, עם פורמים שונים כאלה ואחרים, כל התהליכים שאני הייתי מעורב לא בהם. לא חשדתם בכלום? לא, כי מבחינתנו, כשאנחנו ניהלנו, למשל, אני כשהייתי מעורב מאוד בנושא התאגיד, וניהלתי משם שר האוצר את כל הנושא, אז בזמנו את המסע מתן מול התאגיד, מול ראש הממשלה, יחד עם מומו פילבר ויריב לוין, הפגישות היו או במשרד או אצל ראש הממשלה עם גורמי המקצוע, כל גורמי המקצוע, עם היועצים המשפטיים, ובתוך הדיונים האלה, אני לפחות
אנשים לא הרשו לעצמם. אז מה, הם עבדו עליכם? אתם תמימים? אף אחד לא עבד. בנושא התאגיד, אני לא זוכר שיש איזושהי חקירה כלשהו שהדבר הזה יתנהל כמו שצריך. בינתיים, אתה יודע. אני לא יודע, אני לא מכיר שנפתח משהו. אבל מבחינתנו לפחות, מבחינת משרד האוצר, וממני כמנכ״ל עד אחרון הפקידים, אנחנו מאוד מקפידים על זה. הדיונים הם דיונים מקצועיים ועניינים. ענייניים, וכל האנשי המקצוע הרלוונטיים צריכים להיות נוכחים בדיונים האלה. המשרה הזאת היא לא משרה של אבא שלי, זה לא משרד של אבא שלי, זה לא גם משרד שלי, ולכן כל דבר שנעשה צריך לעשות בשקיפות מלאה, פעם ראשונה, ופעם שנייה עם עירוב של כל גורמי המקצוע. אתה רוצה לנהל פגישות אישיות? נהל פגישות אישיות עם חברים שלך, אבל כל עוד אתה נושא בתפקיד ציבורי כמנכ״ל משרד ממשלתי, אתה צריך להבין שכל דבר מקצועי שאתה נוגע בו תחת הידיים שלך חייב להיות בשקיפות מלאה, ופעם אחת ופעם שנייה שכל גורמי המקצוע הרלוונטיים צריכים להיות חלק מהתהליך. אתה לא חייב להסכים איתם, אתה לא חייב לקבל את דעתם, אתה יכול להכריע, אבל אתה צריך לנהל תהליך ענייני ומקצועי. כי בסופו של יום אתה באת לשם כדי לשרת את הציבור, ובאת לתת את המענה הנכון ביותר, ולנסות להביא את הפתרונות ואת השירות הטוב ביותר לאזרח, ולא את האג'נדה האישית שלך או את האינטרסים כאלה ואחרים ככל שיהיו שלא קשורים לעניין. לפני שאנחנו מדברים על משרד האוצר, נזכרתי, כי קיבלנו את היומן שלך, שאתה לומד מדי פעם תורה עם ליצמן. נכון. יכול להיות שזה ציר גישור שנחוץ בימים האלה, בין השר לבין השר. טוב, אני מכיר את ליצמן היטב, אני גם מאוד... סגן השר. סליחה, מתקנים אותי ובצדק. אני מכיר את ליצמן היטב, אנחנו לומדים, יש לנו חברותה בספר שכתב סבי, שנקרא מנחת חינוך, שבעולם החרדי זה ספר מאוד מאוד מפורסם וחזק, ואני מבחינת ליצמן התדרדרות הדורות במיטבה, איך יכול להיות שנצר של המנחת חינוך יושב ככה במשרד, בלי כיפה, לא חלק מיהדות התורה. אז הוא מנסה לשקם אותך. הוא מנסה לשקם אותי בכל פגישה כזאת, זה בהחלט, וכל פעם מטיף לי מוסר, כמה שמרתי את השבת, מה עשיתי, מה לא עשיתי, אבל מעבר לזה, אנחנו דנים שם לא פעם ולא פעם, בעיקר לומדים דרך אגב, אבל דנים שם לא פעם ולא פעמיים, גם בדברים שצריכים לראות, איך אפשר לקדם בין המשרדים. ובין השרים. אולי. אני לא נכנס, שר האוצר וליצמן יודעים לדבר אחד עם השני בצורה מצוינת, אני לא מחליף את השר שלי חס ושלום, תאמין לי, הוא יודע את עבודתו הפוליטית יותר טוב מכל אחד אחר שאני מכיר, ומעבר לזה לצד הפוליטי אני לא נכנס. כשיש נושאים מקצועיים שבין המשרדים ויש לא מעט כאלה, כמו למשל רפורמות הסיעוד שעשינו עכשיו ונמצאת בחוק ההסדרים, אז מן הטבע הדברים, כשהם מגיעים למצוקות, הנקודות מחלוקת, מדברים, נסים לראות מה אפשר לעשות, ואז קוראים לצוותים המקצועיים ומנסים להתכנס לפתרונות. משרד האוצר משרד קשה, הרבה בכירים, הרבה דעות, הרבה מנהלים, הרבה תחומי אחריות. נכון. לא, אני נותן סקירה. מה אתה חושב על ועדת קוצ'יק ומה שהייתה השורה התחתונה שלה? לא כל כך מוצא חן בעיניך. מאוד מוצא חן בעיניך. כן? להפך, זה שנסיב שווק את זה שזה לא, לדעתי. בוא נתחיל אחרת. משרד האוצר הוא אנומליה. זה בכל גוף אחר במדינה או בכל תאגיד גדול אחר, וגם במשרדי אוצר אחר במדינות אחרות, למי שקרא את ועדת קוצ'יק. בדרך כלל יש בעל הבית אחד, יש מנכ״ל. מנכ״ל הוא המנהל הכללי שמנהל את כל העובדים ומנהל את כל המשרד. אין עשרה כאלה. במשרד האוצר יש עשרה, שכשאתה בא ביום הראשון ואתה שואל, קודמתי בתפקיד הייתה מנכ״לית יעל אנדורן, ושאלתי אותה, תגיד לי, איזה סמכויות יש למנכ״ל? היא אומרת, אין, אתה ראשון בין שווים, ואתה אמור לתכלל את עבודת המשרד. שזה נחמד מאוד, זה כאילו סוג של סיסמאות מאוד מאוד יפות. מתאם הפעולות בשטחים. כמו, כן, לא, כן. מתאם הפעולות בשטחים, דרך אגב, לפול יש המון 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 סמכויות. כן. יש פה, לו גם רובה. אני אומר, יש לו גם רובה. לא, אם אתה מגיע לשלב שבו אתה צריך רובה כדי שאנשים יעשו את מה שאתה אומר, אתה בבעיה. אבל אתה נמצא בסיטואציה שבמסגרתה התפקיד המנכ״ל שואב את כל כוחו מהשר, והוא צריך להתמודד עם 9 מנכ״לים אחרים שנמצאים בתוך המשרד, שחוץ ממנו, ולנסות לראות איך מתכללים ואיך מביאים את מדיניות השר לידי יישום. זאת אומרת, השר רוצה משהו, ויש פקידים במשרד שלא תמיד חושבים שהשר צודק, וחלקם לפעמים חושבים שגם הם השר, ולא השר הוא השר, כי הוא הגיע בכלל אחריהם, והוא בכלל הולך כל שנתיים, והם בכלל 20 שנה במשרד, אז מי הוא בכלל שהוא יגיד להם? וביניי יש פה לפעמים איזשהו גם בלבול, כאילו, עם כל הכבוד של שמירת הסף והפקידות, הפקיד, בן אדם אחד בוחר אותו. שר, אוצר, או לא שר כל אחר כלשהו, הציבור בחר.
ולא בן אדם אחד, וזו הייתה בחירה דמוקרטית שהוא יישב במקום שהוא יישב, והחליטו שהוא ינהל את המדיניות, בין אם הפקיד חושב שהוא מבין משהו בנושא הזה, או לא מבין משהו בנושא הזה, או כן יכול לקדם מדיניות, או לא יכול לקדם מדיניות, זה לא רלוונטי בכלל, מחשבותיו של הפקיד זה נהדרות וטובות, אבל יש מדיניות ויש שר, וכשהמנכ״ל צריך לבוא וליישם את המדיניות, צריכים לתכלל את עבודת הפקידות, ככה שהפקידות תיישר קו עם הדברים האלה, וזו עבודה מאוד מאוד לא פשוטה כשאתה מנכ״ל ואין, וזה נטול סמכויות. עכשיו, ועדת קוצ'יק באה, אני הקמתי את ועדת קוצ'יק, אחרי שאם תעבור את כל המנכ״לי אוצר לשעבר, אין מנכ״ל אחד באוצר שלא יגיד שהתפקיד הזה היה בעיניו נוראי מבחינת המלחמות, חוסר הסדר במשרד, האגו, האינטריגות, תהליכים. ואני שם את כל, רק ברמת תהליכים, בתקופה שלי אני יכול לשים לך איזה עשרה תהליכים. אני לא אפשר לך להגיד תהליכים. שמות. כן, ודאי. לא, תהליכים שנעשו בצורה לא נכונה. ובסופו של דבר החלטות שהתקבלו לא נכון, כי המבנה הארגוני וקבלת ההחלטות הם לא מסודרים בצורה נכונה. ואז באה ועדת קוצ'יק, ובאמת בעיניי עשתה המון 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 סדר. היא באה והגדירה שכל תחום המדיניות והאסטרטגיה והכרעת מחלוקות בין ראשי אגפים, וכל נושא מהותי שהמנכ״ל רוצה לקחת ולהתעסק בו, יהיה תחת סמכותו, הוא יוביל אותו, הוא ירכז אותו. והיא נתנה המון המון כוח למנכ״ל. היא הקימה מטה אסטרטגי לתכנון ומדיניות תחת המנכ״ל, שהוא ירכז את זה והוא יוביל את זה. עכשיו תשאל אותי שאלה. עכשיו תשאל אותי שאלה למה אני לא יישמתי את הוועדה הזאת. כשאני הקמתי את ועדת קוצ'יק שמנויה מחמישה אנשים שכל אחד בפני עצמו יש לו זכויות יתרות מפה הודעה חדשה, מחיים שני שהיה מנכ״ל האוצר והיה מנכ״ל נייס, לאהרון פוגל שהיה גם ממונה על תקציבים וגם מנכ״ל אוצר, לירום אריאב שהיה מנכ״ל בחיל, היה מנכ״ל אוצר, היה סגן הממונה על תקציבים. איך היה אומר רבין? הרבה פוגלים. כן, שטרום וקוצ'יק עצמו שגם היה באוצר, גם היה מנכ״ל משרד ראש הממשלה וגם עשה את אותה עבודה והוא מנכ״ל משרד ראש הממשלה בעצמו. אוקיי. אבל כשאני הקמתי ועדה ולקחתי בעצם ואמרתי, זה סמכות שלי להחליט איך המבנה של המשרד יהיה. דרך אגב, זו אולי הסמכות היחידה. במקום שאני אכריע, כמו שחיים שני ניסה לעשות וקודמיו ניסו לעשות, אמרתי לא, אני אפקיד את זה למישהו חיצוני, כי אני בעל עניין כרגע, אני המנכ״ל כרגע, אני בעל עניין, ואני מוציא את זה החוצה. באותו רגע שהוצאתי את זה החוצה, נציגי העיתונים שנמצאים פה, סמי וגלובס וכלכליסט, פתחו במסע שחיטה אחד ארוך, כמה זה פוליטי, כמה רוצים להרוג את אגף תקציבים, כמה זה לא נכון, כמה משמידים את המשרד, וכמה נותנים לדרג פוליטי להשתלט וזה. עכשיו, אף אחד בוועדה הוא לא פוליטיקאי, ולא היה פוליטיקאי. כולם בוועדה הם אנשי, אני לא זוכר ועדות שהיה בהם אנשים ברמה המקצועית והניסיון ממשלתי כמו שהיה לאותם אנשים בוועדה הזאת, אבל זה לא רלוונטי. אז התחילו 12 כתבות אחת אחרי השנייה, כי היו אגפים בתוך משרד האוצר שאמרו, סליחה, מה פתאום? שיהיה סדר? כל אגף כזה חשב, אני בעל הבית. ברגע שיהיה סדר, ייקחו ממני את בעלות הבית. חס וחלילה, הם ייקחו ממני את בעלות הבית, והתהליך יתנהל נכון, אבל לא יתנהל נכון כמו שאני חושב שהוא צריך להתנהל. אז אני אסכל, איך אני אסכל? אני לא אסכל לגופו של עניין, אני אסכל לגופו של אדם. ואז לקחו את מנכ״ל משרד האוצר וקדימה, ירי חופשי. ואז כשהגיע מסקנות ועדת קוצ'יק, בינתיים היה הרבה חילופי גוורדיה במשרד האוצר, שגם השר וגם אני הבאנו אנשים חדשים מתוך המשרד, שהיום רמת השיתוף פעולה במשרד היא שונה לגמרי ממה שהיה בעבר. אז היום אתה מסתדר יותר עם אגף תקציבים? לא רק עם אגף תקציבים, חד משמעי עם ראשי אגפים. היום עבודה היא הרבה הרבה יותר משותפת, מתוך ראייה שעבודת הצוות מניבה תוצאות יותר טובות. ואז היה בפני שתי אופציות. או לקחת את ועדת קוצ'יק אחרי שהביא את המסקנות וגם ליישם אותן, ואז לחטוף עוד פעם גל שלם מנציגי התקשורת שהעובדות והאמת הם לא תמיד נר לרגליהם, אם אפשר לשחוט מישהו אז בוא נשחט אותו. או לחילופין. מצד שני אם כולם אומרים יכול להיות שזה נכון. אני אומר מצד שני כמו שאמר הגשש, אם כולם אומרים כנראה שזה נכון. אז אם כולם, אז אני מבקש רק שלהגיד לקוצ'יק ולחיים שני ולאהרון פוגל ולשטרום וליורם אריאב שהם פוליטיים, שהם רוצים להרוס את משרד האוצר, כי הם אלה שעשו את הוועדה, הם אלה שהחליטו מה התוצאות שלהם. אני אפילו לא הייתי חבר ועדה, וגם ליועץ המשפטי אסי מסינג שליווה את הוועדה. אז אם זה נכון, אז שכל האנשים האלה יתנו דעתם על זה שהם עשו משהו פוליטי נוראי, ואם זה לא נכון, וההמלצות הן טובות, אז יבוא מנכ״ל הבא, שזה כבר לא קשור אליי, ואז אני לא בעל עניין, ואני לא חלק מזה, ואני מוכר שהנה זה לא אינטרס אישי שלי, זה מה שנכון למשרד. והחליט המנכ״ל הבא והשר הבא, אם הם מיישמים את זה או לא. אתה רואה את עצמך ממשיך במשרד ובתפקיד הזה או בתפקיד אחר במשרד? תראה, זה המון תלוי מי יהיה השר. אני חושב שהתפקיד של מנכ״ל משרד האוצר הוא תפקיד מדהים, זה תפקיד שבו אתה יכול לעשות המון. זו זכות ענקית לשרת בו, אתה באמת משפיע על כל אחד ואחד מהנושאים שיש במשק ובכלכלה בישראל. אני לא יכולתי לאחל או לחשוב או לחלום שאני אעשה תפקיד כל כך מעניין וכל כך מעניין. אם שר אחר, למשל, אבי גבאי, נגיד, כנס למשרד האוצר. לא נכנס לשמות. אני אגיד לך את זה ממקום אחר, אבל.
הסיכוי שאני אוכל להמשיך הוא מאוד מאוד קטן, והסיבה היא, יש לי אשתי היקרה שני, שכבר 3 שנים נושאת במחיר הזה של התפקיד הזה, יש לי 2 בנות, 1 בת 2, נועה, ושנייה בת חודש, אילה, שנודעה בדיוק לפני חודש. יש גבול עד כמה המשפחה מוכנה לשאת בתוצאה שאלף אבא לא נמצא שם, 2, שמול אבא יש הפגנות כל 2 ו-5 מתחת לבית בנושאים כאלה ואחרים שהוא לא מחלק תקציבים, ו3, גם בחשיפה התקשורתית, שכל פעם אתה צריך להסביר שאין לך אחות, ושלמה אתה נוסע בצ'קלקה, או למה יש לך דוח, או למה יש לך פה. יש באיזשהו שלב, המחיר המשפחתי גם שאתה משלם, והמחיר האישי, אתם יודעים, מאחורי כל פונקציה כזאת יש גם בן אדם בסוף. יש לו משפחה, ויש לו הורים, ויש לו ילדים. אז אתה עושה את זה, ואתה עושה את המקסימום שאתה יכול, ואתה עושה משמרת, ואני אמרתי מראש, אני דרך אגב הצהרתי כבר ב-2010, שהייתי עוד מנכ"ל בצים, שזה מה שאני רוצה לעשות. ויצא לי באמת להגשים חלום. אז בעיתון שלך, אני חושב, היה בדמרקר, 40 הצעירים של דמרקר, ונבחרתי, והייתי מנהל צעיר, וב-2010 אמרתי שמה שאני רוצה לעשות בחיים, בניגוד לכל המנהלים הצעירים האחרים שרצו להיות מנכ"לים של בנקים ומנהלים גדולים ולעשות הרבה כסף, אמרתי שאני רוצה להגיע למגזר הציבורי. יום אחר כך קרא לי דן אופר, שהיה יו"ר דירקטוריון של צים בזמנו, ושאל אותי אם ירדתי מהפסים, ואם אני עובר איזשהו משבר, ואם צריך לטפל בי. סיפור ואחר זה ניר גלעד עשה לי גם כן אותה שיחה, מה פתאום קרה? אז אמרתי, מה אתם רוצים? לא אמרתי שאני הולך למתחרים, לא אמרתי שאני רוצה יותר כסף, לא אמרתי שאני רוצה כלום, אמרתי שאני רוצה להגיע למגזר הציבורי. מבחינתם אולי המגזר הציבורי הוא מתחרה? לא, לא, לא. ניר גלעד שבא ממנו לא ראה את זה כמתחרה, הוא פשוט חשב שזה ארץ אוכלת יושביה, הוא גם אמר לי את זה פעם, ואני חייב להגיד לך, היום בפרספקטיבה בדיעבד יש הרבה במה שהוא עובר. פקידי ציבור שמשרתים לרוב מוצאים את עצמם כל הזמן נאבקים על זה שהם בסדר, שהם לא מושחתים, שאין להם אחות, שהם לא עושים דברים רעים. כל היום הם תחת מתקפה. וזה בסדר, אתה יודע, יבואו אנשים, יגידו, תראו אבל כמה אנשים גם הם לא בסדר, ותראו כמה אנשים הם מושחתים, ותראו כמה אנשים גם לא עושים את העבודה כמו שצריך, וכמה צריך להיזהר, וזה נכון, ואני לא אומר שלא. אבל תניח שמכל פקידי הציבור יש גם כמה טובים. וכשאתה בא והמדיניות הכללית היא לשחוט ולחפש איפה רק לא, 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 אני לא מדבר על לפרגן, איפה רק לחפש ואיפה להכניס ואיפה לעשות עוד כתבה רע ועוד כתבה רע ועוד כתבה רע, אתה מגיע למצב שאנשים טובים אומרים לעצמם, למה לי? למה אני צריך את זה? אז נכון, ההשפעה היא גדולה והסיפוק הוא אדיר והעשייה מתגמלת ברמות אחרות. מצד שני, המחירים הם גם מאוד מאוד גדולים. ואני חושב, אפרופו התקשורת שדיברת קודם, זה לא רק התקשורת, אבל זה גם שם בעיקר, צריכה לחשוב עד כמה היא תורמת לסיטואציה שבה אנשים טובים לא רוצים להגיע למגזר הציבור. אני למשל לא אמיץ לאף אחד מהחברים שלי לעשות את זה. אני אומר את זה בריש גלי, זה הקרבה מטורפת. אתה משלם מחירים. כשאתה, אני סתם דוגמה, זרקת את זה בהתחלה. כשאני מוצא את עצמי לפני 2.5 שבועות, פותח מהדורה מרכזית שממסגרתה אבי וייס, מנכ"ל חדשות 2, שם אותי במהדורה שנחקרתי באזהרה במשטרה, על דוחות פיקטיביים שאפילו שהעברתי לנהגים אחרים, שאף אחד מהדברים הוא לא נכון, המשטרה לא דיברה איתי, לא נחקרתי בשום מקום, לא הייתי בשום מקום, לא קיבלתי שום דוחות, זה לא דוחות שלי, ודאי לא דיברתי עם נהגים פיקטיביים. די, אל תקלקל, למה אתה... אתה אומר לעצמך, למה, למה? מה, עכשיו, ההורים שלך הגיעו, ההורים שלי במקרה גרים בחו"ל, הם מגיעים, וסורי שאני מתבחן פה לכולם, סתם משתף אתכם במה עובר פקיד גם שהוא בן אדם בסופו. וההורים שלי שגרים בחו"ל הגיעו מברזיל כדי לראות את הנכדה החדשה שלהם, ואבא שלי עומד ורואה את המהדורה, ויש לו דמעות בעיניים כשהוא רואה את המהדורה הזאת, ובאותו רגע אתה שואל את עצמך, למה לי לעשות את זה? למה אני, בשביל מה? הרווחתי פי 7 כשהייתי מנכ"ל בצים, החיים שלי היו דבש, הכל בסדר, למה? עכשיו, יכולים תחשבו שאני בן אדם לא טוב, מושחת, עבריין, הכל בסדר, אבל תניחו שיש פקידים גם טובים במגזר הציבורי, לא כולם גרועים. אני אומר לכם, מידיעה יש מצוינים, יש אנשים מצוינים. אבל השחיקה שהסביבה, חוסר פרגון, כמות השנאת חינם שאנחנו מאמצים בתוכנו ואוהבים לגדול איתה ולשאוב אותה, היא שוחקת. והיא גורמת לאנשים טובים לא לרצות לבוא, ולאנשים טובים גם לא לרצות להישאר. וזה אנחנו עושים. קחו את זה בחשבון, זה אנחנו כולנו עושים. וזה נכון לכל דבר, אם אתה יודע, אפרופו תקשורת, אתה פותח עיתון, כמה כתבות טובות יש ומפרגנות, בכלל, באופן כללי, לעומת כמה כתבות של רוע, להכניס, רע, ביקורת, שחיתות. על זה בטח נדבר בפאנל הבא, אבל בגלל שזמננו קצר, 2 שאלות ממוקדות לסיום. בוחרים עכשיו ראש רשות מיסים חדש. נכון. אתה ראש ועדת האיתור. אחד מהמועמדים הוא גם מומלץ שלך. הוא נכנס לא מזמן לתפקיד אחר, חשוב במשרד האוצר. איך כל הקונסטלציה הזאת
מסתדרת? הקונסטלציה מסתדרת בצורה כזאת שאין מחויבות של מישהו שנכנס לתפקיד על פי חוק או כללים מסוימים לא להתמודד לתפקיד אחרים ככל שתפקידים אחרים נפתחים והוא רוצה לעבור. מדובר אחד המועמדים, אנחנו בוועדה המלצנו על שני מועמדים לשר, שניהם היו המשנים למנהל רשות המיסים, ערן יעקב שהיה הממונה על השכר והמשנה הקודם, מירי סביון שהיה המשנה הנוכחית, שניהם מועמדים רואים, שניהם אנשים שגדלו ב-25 שנים האחרונים שלהם, 25 שנים האחרונות שלהם ברשות המיסים, שני מועמדים טובים ורואים, וכשהגיעו בפני הוועדה המועמדים, אנחנו לא, כמובן לא נעצור אנשים מלהתמודד ונגיד להם אל תתמודדו, זה לא נכון לכם להתמודד. וכשהגיעו בפני הוועדה, הוועדה מצאה לנכון שבין כל המועמדים שהגיעו, אלה שני המועמדים הטובים ביותר. ואני חושב שככה רואים וככה נכון. מבחינת המשרד זה לא ייצור לך איזושהי בעיה שוב? לא, נצטרך למנות. בתפקיד שהוא מאוד רגיש. נצטרך למנות ממונה על שכר ונמצא שר האוצר. שר האוצר נמצא. אפשר להבין ממך שהוא הולך להיבחר. אם ככל ששר האוצר, אתה מדבר על זה שככל שיהיה מינויים בתוך המשרד, אני הולך כבר איתך קדימה, איזה שהחלטת שצריך לעשות שינוי, אני לא יודע, שר האוצר גם יכול לבחור במועמד השנייה, אבל ככל ששר האוצר יבחר במועמד היום של הממונה על השכר, שהוא היום הממונה על השכר, אז הבעיות שציינת, אני צריך למצוא ממונה על השכר חדש, וזה, ככל שיבחר בשנייה, לא יהיה בעיה כזאת. דיברנו על רגולציה תקשורת היום לא מעט, אתה מכיר את התחום טוב מתפקידך הקודם כמנכ״ל הרשות השנייה, אתה היית מנכ״ל קבוע מאז שאתה פרשת 3 שנים, יש מנכ״ל זמני, היום שמענו מיושבת ראש הרשות השנייה החדשה ושמענו את זה גם לפני כמה ימים בכנסת שהאוצר רוצה לעשות מרגולציה או מהטלוויזיה בית בושת, אני אני מאמץ ביטוי קצת יותר עדין מזה שהיא השתמשה בו בכנסת. תגובתך? טוב, אני באמת מכיר קצת את התחום, הייתי בערך כשנתיים מנכ״ל רשות השנייה. אני חושב שהיום מה שקרה עם התקשורת מבחינת הרגולציה שקיימת על התקשורת זה בנוי בצורה מאוד מאוד לא נכונה. יש פעם אחת עודף רגולציה מטורף ומתעסקים בנושאים שלא צריך להתעסק בהם בכלל. אני זוכר כמנכ״ל רשות השנייה הייתי צריך להתעסק באורך הפרסומות, אם הוא חרג מהאורך, לא חרג מהאורך, ובתוכן של הפרסומת, אם כן אמר ככה פרסומת, לא אמר ככה פרסומת. וזה זה לא דברים היה... חשובים בעיניך? הגנת בעיני, צרכן למשל? בעיניי, אני חושב שהגנת צרכן היא תחום חשוב, רק אני חושב שרמת העודף רגולציה וגם חוסר אחידות ברגולציה שיש לנו בין הרגולטורים השונים, אני תקשור למשל עיתונות אין לה כלום, וטלוויזיית לוויין וכבלים יש לה רגולציה אחרת לגמרי, והטלוויזיה המסחרית היא עם רגולציה אחרת, והטלוויזיה על פני האינטרנט אין לה שום רגולציה גם כן. ולבוא ולייצר רגולציה במקום אחד שבעיניי היא הרבה מעבר, זה כאילו אתה מתעסק בדברים הפחות חשובים. בעיניי רגולציה בתקשורת צריכה, התקשורת צריכה להיות חופשית, חופש הביטוי הוא ערך עליון במדינת ישראל, אפשר להגיד הכל, לעשות הכל, צריך לשים כמה קווי יסוד, פעם אחת זה הנושאים של הדברים המהותיים באמת של הגנת הצרכן, פעם שנייה זה תכנים פוגעניים, לא לעשות תכנים פוגעניים, לשמור על נושא של ילדים, נושאים פליליים, נושאים של הסתה, ובגדול אלה הדברים המרכזיים שרגולטור באמת באמת צריך לשים עליהם את הלב ולהתעסק בהם. והרבה מאוד לפעמים ההתעסקות היא התעסקות, אני זוכר שעות על גבי שעות, אני אתן לך דוגמה. היינו צריכים להתעסק בזה, האם תוכנית תוגדר כסוגה עילית או לא תוגדר כסוגה עילית, ואם נכיר בה כדוקו או לא נכיר בה כדוקו. שעות על גבי שעות של דיונים. זה פחות מעניין בסוף היום. זה לא, היום גם, אתה יודע, גם מה שמוגדר כדוקו, אני נפתח פה בקהל, אם זה באמת סוגה עילית, חצי יגידו זה כן, חצי יגידו מה פתאום זה לא. אז מה, זה היה ישראבלוף, כל השנים האלה הרשות השנייה התנהלה בישראבלוף? אני לא חושב שזה ישראבלוף, אני חושב שיש רגולציה שצריכה להתאים את עצמה לזמנים. זה היה נכון כשהקימו את הערוצים, זה היה נכון לתקופת שנות ה-90, זה לא נכון לתקופת שנות ה-2030, שבו יש לך סטינק טיווי וטלוויזיה באינטרנט ונטפליקס ויס ועוד ופרטנר טיווי וסלקום טיווי ויש לך כל כך, והמידע זורם באינטרנט בכמויות אחרות. בתחילת שנות ה-90 לא היה את כל הדבר הזה. עכשיו אתה צריך להתאים את עצמך וגם להחליט, בגלל שהמידע הוא אינסופי ואתה לא יכול לשלוט ולבקר את כל המידע ולעשות אכיפה ורגולציה על כל המידע, וזה גם משוגע וזה גם סוג של בולשיביקי לחשוב לנסות לעשות את זה, אתה צריך להחליט במה אתה מתמקד ואיפה הנושאים החשובים שבהם אתה מתמקד. ואני חושב שלדעתי הרבה פעמים לא מתמקדים באמת בנושאים הקריטיים, לא מספיק, כי מתפזרים על עשרות נושאים רגולטוריים אחרים, ובנושאים שהם פחות חשובים נותנים להם המון דגש. ובעיניי הרגולציה צריכה להיות מאוד קשה, מחמירה ואכיפתית בנושאים שהם באמת הקריטיים, אם זה פגיעה, אם זה תכנים פוגעניים, אם זה תכנים של הסתה, אם זה תכנים לא חוקיים, אם זה ילדים
שמה, או אם זה דברים באמת מהותיים של הגנת הצרכן, אבל שמה צריכה להיות אכיפה אמיתית. ונקודתית למה שאמרה יושבת ראש הרשות השנייה. אני לא מסכים איתה, החקיקה הזאת נועדה להוריד הרבה מאוד מהרגולציה שרשות השנייה היום אמונה עליה, שאין על אף אחד מכלי התקשורת האחרים. ונכון שאין אותה על אף אחד התקשורת האחרים, וצריך להתקדם, לעבור הלאה. וכמו כל גוף, הוא מאוד מאוד רוצה לשמר את מה שיש לו. תראה, שאני הייתי מנכ"ל רשות השנייה. הוא מתנהל במקצועיות הגוף הזה? אני חושב שכן, תחת מה שהמשימות שנותנים. אני אתן רק דוגמה אחת. כשאני הייתי מנכ"ל רשות השנייה, עשיתי צעד שהוא מאוד לא אופייני למנכ"לים. לקחתי את הגוף שלי ובמקום לרצות להגדיל אותו, צמצמתי אותו ב-25-30%. הוצאתי 25%, 30% מהתקנים ומהאנשים החוצה. עכשיו, היה מאבקים מאוד גדולים בגוף. האמנתי שזה נכון, כי צריך לצמצם את הגוף, צריך להוריד את הרגולציה בו, צריך, כאילו הוא היה לא יעיל בעיניי. זה מאוד קשה לגוף לקבל החלטה לגבי עצמו, שהוא צריך לתקן את עצמו, צריך לצמצם את עצמו, צריך להוריד מעצמו, צריך להוציא אנשים החוצה מעצמו. ואני מבין היום את יוליה, ואני מבין גם את ניר שנמצא והחליף אותי והוא הממלא מנכ״ל בפולו, שזה לא נקרא, שהיום הם נסים... הממם הנצחי. הממם הנצחי. אתה יודע, אומרים שאין יותר קבוע מהזמני. זה מסתבר שזה מוכיח את עצמו כנכון. ואז שואלים למה. אני לא אחראי היום, תודה לילה, על מינויים ברשות השנייה, יש שר תקשורת, יש ראש ממשלה. יש לי מספיק אחריות גם ככה. מה שלא שלי, תן לאנשים אחרים להסביר ולהעביר למה זה. מנכ"ל משרד האוצר, שי באב"ד, תודה רבה רבה שבאת היום. תודה, אילן.